אז הסטודיו שלכם הוא גם הבית שלכם, ואתם מעבירים שיעור בזום או בלייב למשל, אבל משהו לא מסתדר לכם טוב. לא רואים אתכם טוב או לא שומעים אתכם טוב ועוד ועוד בעיות. כי מה שעובד מצוין בשיעור אמיתי לאו דווקא עובד טוב בשיעור אונליין. הסרטון הזה הולך ללמד אתכם את היסודות הכי חשובים בצילום וידאו אונליין. אנחנו נדבר על איך לייצר תאורה טובה, מה זווית הצילום הכי נכונה, איך אנחנו דואגים שהמוזיקה תישמע מעולה, מה הלוקיישן, צבעוניות, הכל, פלוס טריק בונוס וזום שיקפיץ את חוויית השיעור שלכם וכמובן של התלמידים שלכם. בלי לבזבז כסף על מיקרופון או מצלמה יקרים, נטו עם מה שיש לכם בבית. אז יאללה, בואו נתחיל. נתחיל מהבסיס, הלוקיישן. מה המקום הכי טוב לצלם בו? האידיאל הוא לבחור את המקום הכי שקט והכי מואר שיש בבית עם הכי הרבה חלונות. רצוי שהמקום יהיה מרווח ובלי יותר מדי הסחות דעת. אז אם יש מאחוריכם כל מיני דברים, תורידו קצת ותשאירו את הפוקוס רק עליכם. אתם יכולים להוסיף איזו תמונה או איזה עציץ, ככה שיהיה נעים יותר ולא ריק לחלוטין. צבעוניות. הכלל הוא לנסות ליצור ניגודיות בין הרקע/המזרן שלכם לבגדים שלכם. למשל, אם המזרן כהה וגם הבגדים שלכם כהים בחלקים, קשה מאוד לראות את התנועות שלכם. בגלל זה עדיף ללבוש חולצה ומכנסיים בצבעים שונים. בגד עם איזשהו פס בצד או איזשהו הדפס זה מצוין כי זה מבליט את חלקי הגוף שלכם ועוזר לתלמידים לראות אתכם יותר טוב ולבצע את התרגילים בצורה הרבה יותר מדויקת. אז איפה היינו? היינו שיער. שיער שלי לא מסודר, אוקיי? אני הסתפרתי לפני יומיים וזאת התוצאה. טלטלים שקופצים, אני שקלתי להיות עם כובע ולא עשיתי את זה, שתדעו. אוקיי. תאורה. תמצאו את המקום בבית עם הכי הרבה אור טבעי. המצלמות של הסמארטפון והלפטופ אפילו יותר לא מצלמות טוב בתנאים חשוכים. מצלמות אוהבות הרבה אור, אבל לא כזה שפוגע ישירות במצלמה, אז תדאגו שהחלון או השמש לא יהיו ישירות מאחוריכם, אחרת אתם תראו כמו צללית. האידיאל הוא למצוא מקור אור טבעי שמגיע מהצד. אם אתם מצלמים בערב, אז תדליקו כמה שיותר אורות. אם עדיין חשוך לכם, תחליפו את נורת הפלורסצנט האלקטרונית הקומפקטית שלכם, כפי שרשום פה, לנורה פשוט עם עוצמה יותר חזקה. אתם יכולים גם להוסיף איזו מנורת לילה ולהאיר איתה את האזורים שנשארו מוחשכים. זווית צילום. אבל לפני הכל, לאלה מכם ששוכחים, גם אתם צריכים להתאמן. על הרגלים, למשל להדגים תרגילים פעם בצורה פרונטלית ופעם מהצד. הרי התלמידים לא רואים אתכם טוב, וגם לפעמים לא רואים אתכם בכלל, כי הם בדיוק מבצעים עכשיו תרגיל. אז אין יותר... תמתחו את הרגל ככה, ואז תרימו את היד הזו. אתם חייבים לתמלל את עצמכם ולתת הוראות ספציפיות. תמתחו את רגל ימין, ואז תרימו את יד שמאל. ועכשיו, לצד הטכני. יש מורים שמצלמים מזווית גבוהה מדי או נמוכה מדי, ואז חלקים מהגוף נקטעים או לא נראים הכי טבעי. כדי שזה ייראה יותר כמו במציאות, דבר ראשון, הלפטופ או הטלפון צריכים להיות בערך בגובה אמצע הגוף שלכם. אז תשימו אותם על כיסא או על איזושהי הגבהה. דבר שני, תרחיקו את המצלמה עד לנקודה שרואים את כל הגוף שלכם. ואז תוודאו שהמצלמה מיושרת לפי איזשהו קו יחוס בחדר. הקו של המזרן או הקיר זה אחלה. לגבי מוזיקה בשיעור, היא יכולה סופר לשדרג את האווירה. יש מורים שעדיין רגילים להפעיל רמקול בשיעור שלהם וזה נשמע אצלם אחלה. אבל אצל התלמידים בזום זה נשמע... אם אתם רוצים שישמעו את המוזיקה באיכות הכי גבוהה שאפשר, אז עדיף לעשות share דרך הזום. בתחתית מסך הזום יש כפתור share screen. תלחצו עליו, כנסו לטאב של Advanced, תבחרו באופציה Music Computer Sound Only ותלחצו share. עכשיו כנסו למוזיקה שלכם ותפעילו אותה. אל תדאגו, אף אחד לא יכול לראות מה יש לכם על המחשב, רק לשמוע את המוזיקה שבחרתם לשתף, כאילו הם בעצמם הפעילו אותה מהבית. סרט הזה, את הסרט, עצור לי לעזוב. בחורה שטותניקית שעושה שטויות. לא רואים את זה בווידאו, זה נורא עצמי. לחיים.
תוכלו להפסיק את השיתוף בכפתור האדום למעלה. אז זהו, עכשיו גם שיעור אונליין אתם יודעים להעביר בצורה הרבה יותר מקצועית. דאגתם לחדר מואר ובלי הסחות דעת, הבגדים שלכם בולטים יותר, זווית הצילום והתאורה השתפרו, והמוזיקה נשמעת מעולה. אבל אם בא לכם לקחת את זה עוד צעד קדימה, שערו פה. אוקיי, אז העניין הוא שהמצלמה של הלפטופ לא הכי איכותית. פלוס, ככל שאתם רחוקים מהלפטופ, אתם גם רחוקים מהמיקרופון שלו. אז קשה לשמוע את ההנחיות שלכם טוב. אז איך אפשר לשמוע ולראות אתכם אפילו יותר טוב? לא חייב להשקיע במצלמה ומיקרופון מקצועיים, כי אנחנו הולכים להפוך את הלפטופ למיקרופון ואת הסמארטפון למצלמה שיעבדו ביחד בזום. יאללה. דבר ראשון, תתחברו עם הלפטופ לזום ותפתחו פגישה חדשה. שימו לב שהצטרפתם לאודיו של המחשב, ועכשיו תלחצו על הפסק וידאו, שהמצלמה של הלפטופ לא תעבוד, רק המיקרופון. עכשיו כנסו לזום בטלפון שלכם והצטרפו לאותה הפגישה. יופי, תבחרו באופציה שזה כולל וידאו. אתם תשמעו סאונד צורם, בגלל ששני הרמקולים עובדים בשני המכשירים במקביל. אז תלחצו על השתק רמקול, אבל מתוך האפליקציה עצמה, בפינה העליונה של הטלפון. עכשיו תעשו מיוט לזום בטלפון, שהמיקרופון של הטלפון לא יעבוד, רק המצלמה. ומקמו את הטלפון כמו שאמרנו, על הגבהה ורחוק מספיק כדי שיראו את כל הגוף שלכם. ומה קיבלנו? מעכשיו הטלפון הוא המצלמה שהיא מצלמה הרבה יותר איכותית. והלפטופ מתפקד כמיקרופון שהוא הרבה יותר קרוב אליכם, ובגלל זה שומעים ורואים אתכם יותר טוב מקודם. בואו נתחיל בשיעור. פלוס עכשיו אתם יכולים לצפות בתלמידים שלכם במסך גדול ולתת להם פידבק בלי להתרוצץ בחדר. רק שימו לב, לפני השיעור תוודאו שאתם על 100% סוללים. אוקיי, ואיפה כאילו הסוף? הנה הסוף, אוקיי, הנה. דבר אחרון, אתם יכולים להקליט את השיעור בזום ולצפות בו, וכמובן לבקש פידבק מהתלמידים. בגלל שהמורה ליוגה שלי ביקשה ממני פידבק, אתם קיבלתם את הסרט הזה, אז כמובן אתם מוזמנים לרשום לי הערות, תגובות, שאלות, מה שאתם רוצים. הייתה כועסת עליי שאני לא מאוד זקופה. מקווה שהמדריך הזה עזר לכם להיות מדריכים טובים יותר. לילה טוב. אין לי פה שעון, אבל שתדעו שהשעה עכשיו 3:30 בבוקר. ביי, נגמר. ללא כספית נוזלית. ידעתם שזה ללא כספית נוזלית? הדבר הזה זה ספירל ללא כספית נוזלית. אני הולכת אחרון.